טוב, התחלנו קצת משחק ויש בעיות בהקלטה, משום מה אתמול זה לא שומעים. כן, אני כאילו עזבתי את זה. בוא ננסה להתחבר לפה. טוב, אז אין מוג'ו. קושי, הצלחתי להוריד אותה. היה קשה כל כך, כי אני לא מרוכז בזה, בסוף. אוי, למה אני עולה על סוס בכלל? עובד, עובד? יש להם יותר מדי באגים לאחרונה. אופס, לא רשמתי וורק אפילו כמו שצריך. הסתכלתי במקום אחר. תסתכל גם על הכלב שלי, על הזה, על הכל. ראיתי את... יכול לברוח מזה, קיוויתי להרוג אותה, אני מבויס שלי. לא. לא מתרכז במשחק. Not even close. כן, חשבתי לקפוץ עליה, אבל לא היה לי דרך חזרה. Team boys left. קבוצה עזבה. Work. פעם זה מדליק אותי כאילו זה עובד, אבל בסוף לא עובד. שהפסידו קצת אקספי, גם ככה אנחנו במיעוט. הוא בא בדרך, נציק לו קצת. אנחנו יכולים לתקוף אותם, אני כבר בא, אני רק אקח את ה-XP פה. אוי! מוג'ו, תן לי בוסט. לא קרוב בכלל. אני הולך להשיג בינתיים רמה 10. שום מה שאני כאילו בלתי נראה, אז אני לא מקבל פה את כל ה-XP, אני אחכה לווייב הבא. וואו וואו, איפה הם נלחמים? רוצה שהטאורים יפרקו אותי. מה אני עולה על סוס כל פעם?
ואז הטעות שלא הייתי איתם, אני לא בטוח. אני אחכה לראות מה דיאבלו בוחר. יפה. יש לי מלא מזל למשחק. יכולת. רציתי לעשות בוי פרזנט, אבל הם היו רחוקים מדי. דמת. פרפקט. תחשבו, אני אפילו לא מתואם איתו, זה בן אדם זר. יש לי עוד קפיצה עליה, אבל אני אמות בטוח! אני אמות בטוח! איי, יזוס, איי. לא ראיתי את הטאוור הזה יורה עליי, בחזור. יכלתי לעשות עוד קפיצה ולסיים אותה, כי היה לי עוד ללחוץ על אחד בשביל להיעלם לשם. עשה, עשה משהו, איך הוא רץ שמח, מה זה? איך הוא רץ, תראה, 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 כזה תראה, מה ממש צריך פתאום? לא, הוא השתין והוא עד שרצה לחזור הבא, ציבי, ציבי, ציבי. מה אתה בוחר? הוא רוצה את החטיפים שלו, אני אתן לו אחר כך שאני אמות שוב. הכי הרבה. למרות שהחבילה שם פתוחה, רק את הנקניקיות עדיף לא לתת, כי צריך לקלף אותה. חבילה שם פתוחה? אוי ואבוי. אני הולך למטה לעשות קצת סוק. לא מוכז בכלל במשחק הזה, אבל איכשהו יחסית אני משחק סבבה. אני רוצה, לא את זה, יאללה. בסוף כמו כולם, אתה ג'ימי וגם כן צ'אם. בסוף כמו זה שומע אותי ואני לא שומע אותו כל המשחק. אני יכול לשים אותו בתוך VP. אבל לא יודע אם נצליח לסיים. לא, אין לי מספיק נזק בשביל זה. בלינק. אין לי מנה. אני כבר בא. הוא תמיד ככה, בגלל זה אני זורק לו, עושה תנועה לכיוון אחד וזורק לו לצד השני. ג'ימי, הראש שלך בסדר?
נו יאללה 16. עוד שנייה אבוא אליהם. רוצה להוריד את הדבר הזה. טוב, זה יוריד את זה. אני אקח את ה-XP פה. טוב, בבייסיק אטאק. מה קרה, ג'ימי? מה הוא עשה? טוב, בסדר? אני אוהב אותך, אתה כלב טוב, אני אביא לך עוד חטיפים אחר כך. ג'ימי, לוקח לי יותר מדי תשומת לב. וואו, אחלה כניסה של דיאבלו. לי ווי פרזן, אבל אין לו זה, יהיה לנו ביחד פחות או יותר. יהיה לנו ביחד, עוד 20 שניות. הסתכלתי על מישהו אחר. אתה רוצה עוד חטיף? אני אביא לך עוד מעט, בסדר חמוד? שאני אסיים פה קצת. למה לא? לא אני חוטף את המכות. אהו, אני כן חוטף את המקום. לא יודע מה הוא רוצה, הוא מסתכל עליי ככה, הוא רוצה עוד חטיף אולי, אני אביא לו משהו עוד מעט. עדיף מהאמצע. וואה, אני אגיע. אני אגיע. הגעתי. נו, שיהיה ויז'ן. שני גלובים. חכה. טוב, ניצחנו. הנה עוד שנייה, שנגה ונגה. Just a little bit enough. טוב, יאללה, תודה שצפיתם. זה הבנייה שלי למי שמעוניין. אני צריך ללכת לג'ימי שנגה.